שלום לכם וערב טוב, הפכפך, זה הכותרת שלנו לימים הקרובים. נכון שככה גם היום, גם מחר, גם מחרתיים עלייה בטמפרטורות, הכל לקראת שקע שרבי שמגיע אלינו ביום שני, אבל אז ירידה ניכרת בטמפרטורות, בקיצור, הרבה מאוד בלגן. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו בלילה הקרוב. אנחנו מצפים עדיין לטמפרטורות נמוכות בערים, עדיין לא חם. תראו מה קורה, 8 מעלות בלבד, זה לגמרי קריר. גם מחר, בערב החג, למרות שצפויה איזושהי עלייה קלה בטמפרטורות, בעיקר בערים, עדיין קריר, לאורך מישור החוף, 12 עד 13 מעלות, בצפון הנגב 8, באילת 15 מעלות. מחר, שמיים בהירים בדרך כלל, מדי פעם פה ושם קצת עננים גבוהים. עוד עלייה קלה נוסף בטמפרטורות באופן יחסי להיום, הדגש על קלה מאוד. אלה הטמפרטורות למחר, 20 עד 21 מעלות בערים, לאורך מישור חוף 19 עד 21, בצפון הנגב 25, אילת 31 מעלות, והנה התשקיף שלנו לימים הקרובים. אז אמרנו מחר עלייה מאוד קלה, יום שבת סוף סוף חוזרים לטמפרטורות רגילות, ממוצעות לעונה, קפיצה בטמפרטורות, ביום ראשון עלייה ניכרת מאוד מאוד חם לקראת השקע השרבי, שמגיע אלינו ביום שני, אבל ביום שני הוא מגיע בבוקר, ואז יהיה שרב, אבל מהצהריים השרב כבר יישבר, הרוחות יתחזקו, הלחות תעלה, הטמפרטורות ירדו, גם אובך אמור להיות בתוך כל הסיפור הזה, כשביום שני כבר הטמפרטורות צוללות וירדות במידה ניכרת, אז יש לנו כמעט הכל בימים הקרובים. עד כאן, וחג שמח.